פתחתם את הבוקר טוב, מחזירים לכם נקודה, חדשות טובות, ממשיכים במשחק טוב. זהו, אושרי אמר לי היום בבוקר, הוא אמר שהבוקר מתחיל טוב, אז כל היום טוב. אז כן, אבל החבר'ה עשו עבודה מדהימה. אני חושב שזה היה מבחינתנו מבחן אופי, כי אתם יודעים, אחרי שאיבדנו את הנקודות בבית הדין ולא ניצחנו די הרבה זמן, השחקנים הרימו את עצמם למוטיבציה מאוד גבוהה. זה לא היה משחק גדול שלנו. מבחינת יכולת היה לנו משחקים יותר טובים, אבל מבחינת כוח מנטלי, ועוצמה מנטלית, אז אני חושב שהשחקנים הראו היום יכולות מדהימות, ואני חייב לתת קרדיט על זה ליגאל הלל שעושה עם השחקנים, היועץ המנטלי שלנו, והוא עושה עבודה מעולה עם השחקנים, ואני חייב לתת לו את הקרדיט, ואני מאוד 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 מרוצה. היינו במחצית השנייה, שהיה 1-0, ובאמת החמצתם, והיו באמת כמה, רבע שעה 20 דקות, שהיה נראה שפתח תקווה חוזרת למשחק, ושיש איזושהי בעיה שהשחקנים קצת נפלו מהרגליים. תראה, אנחנו מנסים לחלק את הכוחות בצורה הכי טובה שאנחנו יכולים. אני חושב שתומר ירוחם אולי לא היה לו משחק גדול, אבל הוא לקח דקות, הוא לקח עבודה שם, וזה היה לנו מאוד משמעותי. אני חושב שהיו לנו מצבים טובים במחצית הראשונה, אבל היו לנו גם מצבים מעולים במחצית השנייה, זאת אומרת, 3-4 מצבים של ממש אחד על אחד, ואם היינו יודעים להכריע את המשחק יותר מוקדם, אז הכל היה נראה יותר קל, והיינו פשוט משייטים לכיוון הניצחון. מכבי פתח תקווה היא קבוצה טובה, היא יוצרת לך בעיות, ויש לה שחקנים מוכשרים, ויש לה מאמן מעולה שכבר הוכיח את עצמו, אז אי אפשר לפסול אותם, צריכים לתת להם גם קרדיט על העבודה שהם עושים. חנן ממן אמר דברים לא פשוטים שבוע שעבר, היום הוא לא שיחק, יש קשר בין הדברים. חנן שחקן מצוין. אני כמאמן התפקיד שלי להתעלם מהדברים שמסביב. אני חושב שכל שחקן זכותו להגיד מה שהוא רוצה, אני מאוד חופשי בעניין הזה. ואם שחקן מרגיש לא כל כך טוב ואומר כמה מילים שאולי הם לא במסגרת הנכון, אז אני לא שופט אותו. הייתי גם שחקן ואני מכיר את הדברים, זה יכול לקרות. השיקולים שלנו היום, שלי היום, היו מקצועיים נטו. רצינו לעשות דברים מסוימים. אנחנו משחקים בשיטה מסוימת ויש לנו דרישות מסוימות מהשחקנים הקדמיים. ואנחנו ניסינו הרבה עם חנן את העניין הזה, זה פחות הולך לנו מה שאנחנו רוצים. אני בטוח שהוא מסוגל לעשות את זה, אין לי ספק שהוא מסוגל לעשות את זה.